שלום חברים, פה היה לי מטלה, פה זה הכניסה, היה מטלה למעילים, הכל נתלש, אם רואים טוב, רואים סדק בגבס, אני בדקתי מאחורה, אין עץ, אין שום דבר, אין על מה לתלות, יש דיבלים לעץ, שמתי, הכל נתלש. פה פירקתי חלק מהמטלה, זה המטלה, פירקתי אותו. אני יכול לפתור את זה, להוציא פה חתיכה מהגבס, להלביש עץ מאחורה, להחזיר חתיכה חדשה. אבל זה דורש תיקוני שפכטל, דורש... אבק עוד פעם בבית. אני חשבתי על משהו אחר ואני אלך להכין את זה. פה מצאתי פח 3 מילימטר עובי 12 סנטים רוחב. אני אחתוך אותו במידה, אעשה חורים, ואני בקצוות יש עץ שאני אלביש אותו על העץ, בורג עץ חזק, לא יבלוט, אצבע את זה בלבן, כמו הקיר, שאף את זה כמובן הנקה, זה מלוכלך בבוץ, אבל זה 3 מילימטר עובי. בגלל שקר בחוץ, אני מחמם את הברזל שהצבע יתייבש. קר בחוץ, הצבע לא מתייבש. אני אבדוק. כן, ממש טוב. יופי. טוב, הכל מוכן, הברזל יתייבש. אני אחבר רגע ברגים. טוב, הברגים, העץ מחובר לברזל, פיקס. עכשיו נחבר את המטלים. טוב, המטלים מחוברים פיקס. אני עכשיו נחבר את זה לקיר. טוב, פה שמתי רק שני ברגים, בפינות יש עץ, בפינות זה המזל, זה כבר חזק, אבל אני אתן לו עוד מכל צד עוד שני ברגים שיהיה תפוס. פשוט בשבת באו מלא אנשים, שמו תלו מעילים, הגזימו, תלו שקיות, מעילים, קיר גבס, מה קרה להם? הנה כבר תליתי מעילים, אשתי תגיע, היא כבר תשלים את המלאכה, היא מומחית של הדברים. אני לא אתחיל לתלות פה דברים, אבל יצא פיקס, חבר'ה. צבע לבן לא אותו דבר, אבל לפני פסח היא צובעת. היא תצבע את הלבן הזה כמו שהיא רוצה. היא אוהבת את זה. מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, יש לנו קבוצת חובבים בוואטסאפ, ושתפו את הסרטונים. כל טוב.